שלום חברים וברוכים הבאים לסווטה טרו סופ. אני סווטה. היום אשתף אתכם בניסיון שלי להכין סבון עם מלח הימלאי. מלח הימלאי ומלח בכלל זה חומר גלם זול וזמין עם תכונות מצוינות גם לסבון וגם למקלחת. המלח אשר במינרלים והוא ממש מנקה טוב את העור. הסבון עצמו לא נגמר במהירות, יש בו הרבה מלח וזה סבון שפשוט לא נגמר. המתכון שהיום משתמש בו הוא לא מתכון שלי, מתכון של איגוד אנגלי לפיקוח אחרי מוצרי קוסמטיקה. באנגליה סבון זה מוצר קוסמטי וצריך אישורים, ולכל מתכון צריך לקבל אישור להשתמש במתכון הזה, וזה עולה כסף, והם מפרסמים את זה באתר שלהם לשימוש עצמי. זה חינם. אם אתם רוצים לייצר את הסבון הזה, אתם צריכים לרכוש את המתכון במשהו כמו 70 פאונד, לא זול. אשתף אתכם בהכנה, בתובנות שלי על תהליך ובמסקנות שלי, איך אני בחרתי באיזה שמנים אתריים להשתמש לסבון הזה. אכיר לכם אתר שמביא כל מיני שילובים של שמנים אתריים לסבונים, כי היום רציתי לנסות סבון עם שמן אתרי פלמרוזה שרכשתי, וחשבתי איך אפשר לשלב אותו עם שמנים אתריים אחרים. אז בואו נתחיל. אני מתחילה בכך שמכינה את החמר הוורוד לשימוש. אני רוצה לעשות סבון שכבות. אני עושה 1:2 חמר למים מזוקקים ושמה בצד, שיספוג את המים ולא יזרז טרייס בהמשך. עכשיו זה המלח הימלאי טחון דק. אני משלבת אותו עם מלח דק, מלח שולחן רגיל, שהופכת בערך 2/3 ממלח הימלאי ושליש של מלח שולחן דק. מלח שלעצמו הוא מוריד הקצפה של סבונים, לכן בבקשה תראו את המתכון, יש בו 60% שמן קוקוס. 60% שמן קוקוס זה אחוז מאוד גבוה של שמן קוקוס במתכון, ובשביל לעשות פיצוי על ניקוי מטורף הזה, יש 15% סופר פאט במתכון. גם כן לפי המתכון משתמשים ב-25% מים, וזה מעט וזה מלחיץ. הנה, אחרי שאימסתי את השמן קוקוס, אני שוקלת שמן זית ושמן קיק. יש פה 3 שמנים רק במתכון הזה, זה נוח וזמין. עכשיו סודה קאוסטית, את הפאזה המימית אני מקפיאה כמו שאתם מכירים, משלימה את הגרמים החסרים עם מים מזוקקים. אני מצאתי לנכון לעבוד עם מים קפואים, זה מאוד מזרז את ההמתנה של התקררות של התערובת. עכשיו מוסיפים סודה קאוסטית בקומות קטנות עד שהיא נמסה לגמרי. עכשיו אני מכינה את הבלנד של שמנים אתריים. יש אתר שנקרא איאוקלק, והוא מביא כל מיני אפשרויות של בלנדים של שמנים אתריים. כותבים פשוט פלמרוזה, זה שמן אתרי שרצית לעשות איתו ערבוב, עושים חיפוש, ואז הוא נותן מידע על שמן אתרי, על הצמח, על התכונות שלו, וממה הוא מורכב, ומביא רשימה ארוכה של בלנדים אפשריים. אני בודקת בלנד לפי מלאי של שמנים אתריים אחרים שיש לי. אני בוחרת בסוף אחד שנקרא Floral Touch, ונכנסת והוא פשוט כותב כמה אחוזים מאיזה שמן לקחת. הנה בבקשה, לפי כמות השמנים שאני צריכה לסבון, אני מחשבת את זה בגרמים. המשקל שלי לא מסוגל לשקול 0.5 גרם, לכן אני מעגלת מעט את הגרמים למספרים עגולים לטובת אילן גלן, גרניום ופלמרוזה. האמת, תערובת מאוד מעניינת, בחיים לא הייתי מגיעה אליה לבד, והריח פשוט סוף הדרך. שלב הבא, כשהשמנים והמים עם סודה קאוסטית ירדו פחות מ-40 מעלות, זה הזמן להתחיל לעבוד. המים מאוד מרוכזים, זה 25% מים, לכן אני מעדיפה לסנן, כי אי אפשר לראות ככה, המים לא שקופים.
אני מגיעה לאמולסיה יציבה, אני מאוד לחוצה, כי 25% מים זה באמת אחוז מים נמוך, ובאמולסיה יציבה אני מוסיפה את השמנים האתריים, ומערבבת אותם גם כן קצת עם הבלנדר, ובודקת שאני באמולסיה יציבה. יש לכם לינק עכשיו לסרטון בנושא של אמולסיה. עכשיו אני מוסיפה את המלח, אפשר להגיד שאני מוסיפה אותו בטרייס, הטרייס מאוד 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 קל. האמת שהטרייס צריך להיות טיפה יותר מתקדם בשביל להחזיק את המלח, בשביל שהמלח לא יצנח מעצם הכובד של עצמו. כשאני מגיעה לטרייס קל, אני מחלקת לפי העין את הסבון ל3 חלקים, כי אני רוצה לעשות סבון ב3 צבעים, שכבות כזה, לפי העין אני לא שוקלת. בחלק הראשון אני מוסיפה 3 כפיות של חימר ורוד לצבע. החימר כבר ספח מים והוא מתערבב מאוד יפה עם מסה של סבון. אני לוקחת תבנית ומוזגת את הסבון בזווית של בערך 45 מעלות. אני שם מגבת בשביל שמגבת תחזיק את התבנית, ובינתיים אני מטפלת בחלק השני של סבון, בשכבה השנייה. פה 1.5 כפית של חימר ורוד ו1.5 כפית של טיטניום דיאוקסיד, בשביל שהצבע יהיה בהיר יותר. טיטניום דיאוקסיד חייבים לעבור עליו עם בלנדר בשביל לפזר אותו באופן אחיד. אני רואה שסבון מאוד יפה ונוח. לוקחת תבנית ומוזגת לפינה את החלק הוורוד הבהיר יותר, מסדרת אותו עם ספאצ'ולה, מנקה את התבנית ומשאירה על המגבת, שגם כן בינתיים הסבון יתקשה עד שאני מטפלת בחלק השלישי. השכבה הזאת אני צובעת עם 3 כפיות של טיטניום דיאוקסיד, שלי נמס במים. אתם צריכים לבדוק איזה טיטניום דיאוקסיד יש לכם, אם אתם רוצים לעשות זאת. עוד פעם קצת עם הבלנדר אני עוברת, ופשוט מיישרת את התבנית ומוזגת את הסבון כבר, את הסבון הלבן, שהוא לא ממש לבן למעשה, כי יש בו עדיין את המלח ההימלאי, אבל הוא יותר בהיר מהשכבה הקודמת. ומסדרת את החלק העליון. הסבון מחזיק צורה מאוד יפה, אני עושה מין גלים כאלה לצד אחד, ולצד איפה שאין גלים אני מפזרת מלח ים המלח גז, ומלח הימלאי גז, ככה בשביל לתת קצת עניין ואקסנט כזה של מלח, זה סבון עם המלח בכל מקרה. בשביל שכל המלח הזה ידבק, אני עוברת עם ספרי אלכוהול בשביל פשוט פיזית להדביק את הסבון. סבון עם שמן קוקוס צריך להכניס ל-CPOP, יש לו נטייה לעשות ג'ל חלקי. מחממים תנור ל-75 מעלות, שמים את הסבון בפנים, מכבים את התנור ומשאירים את הסבון עד שהוא מתקרר. זה CPOP, זו השיטה. כעבור 2 שעתיים, זה הטריק בסבון עם מלח של ים המלח או הימלאי או איזשהו אחר. הבעיה שהוא נהיה מאוד מאוד שברירי ומעדיפים לעשות אותו בתבניות אישיות. כאן, אם אחרי 2 שעתיים, כשסבון חמים יותר נכון, מוציאים וחותכים אותו בתחילת תהליך ספוניפיקציה. הוא מספיק קשה בשביל שיהיה אפשר לחתוך אותו מצד אחד, מצד שני הוא כבר מחזיק את הצורה. חותכים אותו כבר עכשיו בשביל שאחר כך לא להסתבך עם השבריריות של הסבון, כי סבון המלח הוא נשבר ממש בחיתוך, ואפילו עם סכין אי אפשר לחתוך אותו חלק ובאופן אחיד. אז אני פשוט לוקחת את החתיכות ובונה את הסבון, את הבאץ' חזרה. וככה אני מכניסה אותו חזרה לתנור, שהוא יסיים שם את הספוניפיקציה. אז כשהסבון מתקרר, זה כעבור בערך 10 שעות, אני מוציאה אותו מהתנור ומתחילה להוריד לו פינות, פשוט עם קולף ירקות כזה. הסבון די מתפורר, אבל אני חושבת שאם הייתי עושה את זה עם סכין, הוא היה מתפורר הרבה יותר. עכשיו הוא גם כן קצת נדבק, החתיכות נדבקו אחד לשנייה, ככה עם הסכין אני מתחילה לחתוך, ואז החתיכות נפרדות מאוד בקלות. וזה מאוד נוח לעבוד ככה. אני בודקת החתמה, ואפשר לעשות החתמה באופן מיידי, הסבון כבר די קשה,
ההחתמה יוצאת מאוד יפה, וסבון סך הכל נראה ממש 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 טוב. ופה משברים בשאריות של סבון אני בודקת את ההקצפה, 60% שמן קוקוס, לא הולך ברגל, ואפשר לראות שהקצף הוא מאוד עשיר ויציב, וממש תענוג להתקלח עם כזה סבון. אז זהו חברים, זה הניסיון שלי בהכנת סבון עם מלח הימלאי. למדתם דבר או שתיים, תנו לייק. ניפגש בסרטונים הבאים. ביי בינתיים.